ילווה את השידור שלנו הבוקר הזה, דוקטור ארז בירנבוים, מנכ"ל בית החולים אסותא אשדוד. שלום ובוקר טוב לך. בוקר טוב. טוב, נשאל ישר ולעניין, מה קורה באסותא אשדוד הבוקר הזה? אסותא אשדוד מלאה בחולי קורונה. אנחנו הגענו לתקרה של היכולת שלנו להכיל חולי קורונה. אנחנו מטפלים בהם בסדר גמור, אבל אמבולנסים גודשים את חדר המיון. אני מניח שזה מאפיין את כל בתי החולים בישראל. צריך לומר שעוד לא הגענו לפיק של המגיפה, וזה מטריד. אז מצד אחד הרבה חולים, מצד שני צוות שעדיין נדבק. תקופה מאתגרת. תקופה מאתגרת, אתה אומר, וזה בלשון המעטה, אני מניחה שהיא רוויית קשיים. כשאתה שומע את הדיבורים האלה על זה שאנחנו לקראת סוף הגל, או לקראת דעיכת הגל, דעיכת הגל רק אומרת שאנחנו בעצם בסי, מה אתה חושב על ההתנהלות הזאת והאמירות הללו, ומה שהן מקרינות גם לציבור? א', אני מעריך שהאמירות האלה באות להביא קצת אופטימיות לקהל, וגם יש הסתכלות על המודלים של בריטניה, שאפשר לראות מהם שיש איזושהי נקודה שמגיעים לסי. אני אשים את זה מהזווית שלי, כי מי שבעצם אמרו את שירות לחולי קורונה, עוד לא הגענו לנקודת הסי, ואני מזכיר לכולם שגם אומר את זה מאוד יפה רן סגל, בנקודת הסי אנחנו נכפיל את כמות המומתים בהדבקה האחרונה, בהכפלה האחרונה. אבל בתי החולים או קופות החולים שגם מטפלות בעצם, מרגע ההכפלה האחרונה שתתחיל הירידה, החולים מגיעים שבוע אחרי זה. כך שאנחנו מבחינתי, יש לנו עוד 3-4 שבועות של התעסקות מלאה בקורונה. אני מבין את הרצון להיות אופטימיים, אני פחות בשלב הזה. דוקטור בירנבוים, אתה שומע את הדברים האלה, אז נדבר כמובן גם על הבוסטר וגם על מה שקורה בבתי החולים והרעיון המעניין של קופת חולים מכבי. נתחיל באמת עם המנה הרביעית. צעד נכון להמליץ בעצם לפתוח את זה למי שרוצה? זה לא להמליץ על החיסון, אלא להמליץ לפתוח למי שרוצה. לטעמי האישי אפילו מאוחר. זאת אומרת, אני מאוד שמחתי שאני סגר רפואי ויכולתי לקבל את החיסון הרביעי כבר לפני חודש וחצי, זה היה כבר חודש, אני לא זוכר. וחשבתי שאנשים בכלל שיש להם מחלות רקע והם צעירים מ-60 צריכים לקבל את החיסון. שמח שפתחו, זה נכון שעכשיו קיבלנו דאטה תומכת. שימו לב מה שאומרת הדאטה. הדאטה אומרת שזה עדיין אפשר להידבק תחת החיסון הרביעי, אבל עדיין כשחולים עם החיסון, האומיקרון הרבה יותר קל מאשר קבוצות אחרות, וזה האפקט המגן. מי ששונא סיכונים, אני אדם ששונא סיכונים, אני הייתי לוקח את האופציה הזאת בשתי ידיים, אני חושב שכל מי שבוחר, תראו, אנחנו כולנו נועלים עכשיו באומיקרון, אני, המחלה הזאת היא לא מוכרת לי, אני לא יודע אם לא מחכה לנו הזן הבא בעתיד, אני לא חושב על... אז אני אשאל אותך על זה, יכול להיות, כמו שהאומיקרון, החיסון של פייזר היה טיפה פחות יעיל, או קצת פחות יעיל, יכול להיות שהווריאנט הבא כבר מחכה לנו מעבר לפינה, בעוד חודשיים הוא כאן, ואז מה, עשינו לחינם חיסון רביעי ועדיף היה לחכות? תראה, א', שמתי לב, 5 חודשים עברו מהחיסון הקודם. זאת אומרת, אנחנו, מה שאנחנו יודעים היום, שאחרי 5 חודשים ההגנה של החיסון, הבוסטר הולכת לאיבוד, זה שונה מה שאנחנו רגילים מחיסונים אחרים. אמרה את זה לפרופסור גליה רב. צריך להתיישר למאפיינים של אומרת, הווירוס הזה. זאת אומרת, אתה מעריך, על סמך גם הניסיון הקודם שלך, שלנו בתוך המגפה הזאת, למרות אי הוודאות, שמי שלוקח את החיסון הרביעי, הבוסטר, ההגנה שלנו מספקת ל5 חודשים כך או אחרת, גם בפני וריאנט נוסף, אם וכאשר יתפתח. זה לא עניין של מאמין, זה הדאטה שיש לנו כרגע. זו מחלה חדשה, אנחנו לומדים אותה, היא משתנה. אני יודע ש... עובדים כרגע על חיסון חדש, אולי ייתן גם כיסוי יותר טוב לאומיקרון, שמענו את הדברים הללו. אני אומר פעם, מי שיש לו מחלות רקע, אני ממליץ מאוד להתחסן, זה גם מה שאמרתי לצוות שלי, ואני חושב שזו החלטה נכונה. אני מזכיר לכולנו, אנחנו עדיין במגיפת האומיקרון, היא לא נגמרה עדיין, למרות הדיווחים. כן, היא ממש לא נגמרה, ושוב, יש את הפער הזה גם בין מה שקורה בבתי החולים. אמרה פרופסור רב שהיא מרגישה שדווקא כל הציבור הוא בזה, אבל יכול להיות לפעמים שאנשים שכל כולם בתוך המאבק הזה בקורונה, בבתי החולים, קצת חיים בעולם מגביל מאלפי אנשים שמתקהלים באולם סגור להופעה, לא יודעת, לא? תצאי החוצה, אני רואה כמה זמן לוקח לי בבוקר להגיע לעבודה. לא, פקקים אין. אז הרבה מהאוכלוסייה נמצא היום או בבידוד או שהוא חולה ומאומת, אני מניח שרוב האוכלוסייה מכירה את זה. ואחרת השני חושש, אגב, המסר שלי לאנשים, בגלל שעכשיו המכפלות של ההדבקה היו מאוד גדולים בימים הקרובים, אם עד עכשיו נמנעתם, עכשיו תקפידו הרבה יותר, זה תקופת ההדבקה, זה גל ההדבקה, עכשיו. שומעים עכשיו דעיכה וירידה, המילים האלה, ולא מבינים שזה ירידה של העקומה, אבל היא הגיעה לפיק שלה, אז עכשיו הירידה עדיין מתונה. כן, טוב, עוד מעט נחזור כמובן לענייני קורונה, אבל עכשיו...